לכולם, ברוכים הבאים לפרק 4 של מצאנו דברים מוזרים בחנות עם אבא שלי. היום מצאנו את ה-iShow Speed Prime. למה? כשראיתי את זה פעם ראשונה לפני איזה חודשיים חשבתי, זה לא אמיתי. מסתבר שזה כן. כל ה-Brain Rot Jeffy וידאוס שהייתי רואה פעם אמיתיים. חשבתי שהם סתם היו עושים את זה. נשבע אם הקייסו פריים הזה אמיתי, לא יודע. בוא נעשה את האישו ספיד פריים. אין איזה ריח כזה נוראי. זה פשוט לימונדה. It's just lemonade. זה טוב? לא יוצא הפקק. לא? זה פטנט חדש עכשיו. אוקיי. זה טוב. אחלה שלוק לקחת. יכול לא כזה נוראי? לא כזה טעים. ציפיתי שזה יהיה הרבה יותר נוראי. אבל לא כזה נוראי. 7 מתוך 10. ממש מתוק. לא מתוק מדי בשבילי, אבל לא כזה. אבל לא קצת מתוק. 7 out of 10. פרק 4 success. Tune in next time for episode 5, which let's hope we're gonna find some gross things. אתה מעלה ליוטיוב אחרי?